שלום. אורות התורה זין וו, הפרק צער ביטול תורה. הפרק הזה דן על ביטול תורה ונקרא צער ביטול תורה. וכי כל אדם שמבטל תורה יש לו צער? כן, או צער מודע או צער לא מודע, אבל יש לו צער. למה? כי הנשמה היא תורה. מה שכתוב בתורה, בספר תורה, עם דיו על הקלף, כתוב בנשמה עם אותיות נשמה. כאשר אדם לומד תורה, הוא לומד את נשמתו. אז אם כן, למה צריך ללמוד תורה מודפסת בספר? כי אנחנו לא בדרגת אברהם אבינו, שהיו שתי כליותיו, שני תלמידי חכמים, והיו מלמדים אותו תורה. אבל לנו יש בלבולים, ולכן מה שמדבר מתוכנו אנחנו לא יודעים אם זה הנשמה או זה היצר הרע. כי היצר הרע מתחפש לנשמה, כמו יעקב אבינו שפגש את האיש ולחם איתו מחלוקת חכמים. היה נראה תלמיד חכם, היה נראה ליסטים. זה לא יכול להיות, תלמיד חכם לבוש כמו תלמיד חכם וליסטים כמו ליסטים. תשובה: מבחוץ תלמיד חכם, מבפנים ליסטים. אותו דבר כאן. היצר הרע הוא מדבר במילים של נשמה, ואז אנחנו לא יודעים אם זה היצר הרע או הנשמה. הוא מתחפש, הוא אומר כל מיני דברים, אני צריך לעשות את זה כי זה מתאים לטבע שלי וכל מיני דברים. וזה לא הנשמה, זה מרגל. המרגל הוא מדבר כמו אזרח המדינה. נדיר מאוד שהיו במדינת ישראל מרגלים, אבל היו, ואי אפשר היה לנחש. כי הוא קצין, כי הוא מדבר כל הזמן, כלל ישראל, ארץ ישראל. אחרי מלחמת העולם השנייה, פתאום לרוסים יש תוכניות איך של אמריקאים לבניית פצצת אטום. אם כן, יש מרגל. האמריקאים חיפשו, זה אנגלי. הודיעו לממשלת ארצות הברית, לשירותי הביטחון, יש צריכה מרגל. שטויות. יש צריכה מרגל בשירות שמרגל נגדכם ונגדנו במודיעים שלהם, שלכם. אמרו באיזה אמריקאים מדמיינים. אחר כך תפסו אחד, הוא באמת היה ראש המחלקה במודיעין אנטי ביון, והוא היה מרגל בשביל הרוסים. עצרו אותו, שכחתי את השם כרגע, רגיל, חקרו אותו הרבה,
ולא יצטרכו להוכיח כלום. אפילו אשתו לא ידעה כלום. אחרי זמן מה היו בטוחים, גמרנו, ברח לרוסיה. כלומר, ראש המחלקה של שירותי הריגול של אנגליה, מחלקה נגד ריגול, הוא היה מרגל. לך תנחש. אז היצר הרע, הוא מתחפש למרגל. לנו, מדינת ישראל, יש מרגלים בכל מקום. זה לא קשה. יש עולה חדש מאנגליה, הוא אנגלי מכף רגל עד ראש. אז הוא נוסע, עולה חדש, עולה ישן. אז הוא מרגל באנגליה. יש לנו אנשים מכל המדינות שנראים, הם לא צריכים להתחפש, עד קצה הציפורניים כמו אותה מדינה. יש לנו מרגלים בכל מקום. אל תדאגו. יש גם יהודים שאפילו לא עלו לארץ. והם היו מרגלים. כמו פולארד שלא עלה לארץ, אבל הוא היה יהודי, אהב את מדינת ישראל, וגילה לנו סודות של פיגועים והתקפות שמתכננים הערבים, ומחלקת הביון האמריקאית, שהייתה אמורה להודיע לנו על כך, כי היו הסכמים, לא הודיע. אז הוא העביר לנו. אז אמריקאים לא סמכו, זאת אומרת, הוא בית הסוהר, טוב, סיפור ידוע. אם כן, לכן אני לא יכול להקשיב לנשמתי, וזה תורה, כי אולי זה יצר רע, אלא אני הפוך. אני מחפש את נשמתי, אני לא מתורה. לאן אתה נוסע להודו לחפש נשמתי? לא באמת לא. מה נשמתך עושה שם? היה אחד חיפש בהודו את נשמתו 10 שנים. לא מצא, חזר לארץ, הלך ללמוד במקום מאיר, מכון מאיר. אמר, כל מה שחיפשתי בהודו, זה פה. אמרתי לו, הודו לשם. על ידי התורה, אני פוגש נשמתי. אברהם אבינו על ידי נשמתו פוגש את התורה. גם אנחנו הפשוטים לפעמים פוגשים את התורה מתוך נשמתנו. אבל צריך לבדוק, אולי כן, אולי לא. אולי זה טהור, אולי לא. אז צריך, איך אני בוגדת? על ידי התורה. יש למשל תורה, יש תקנות חכמים, יש מנהגים. העם נהג. חכמים שומעים, אומרים, אנחנו מאשרים. כלומר, נשמת האומה התורה נהגה. חכמים אומרים, שקויה, חובה. האומה קראה בתוך נשמתה. כמובן, יש גם מנהגים שהם שטויות. בסדר. אז הנשמה, כשהיא לא לומדת תורה, היא מצטערת. היא איבדה את עצמה. איבדה את עצמה לדעת. וחוסר התורה הוא הגיהנום עצמו. בפסקה למדנו שהצער של חסרון התורה הוא ייסורי גיהנום. ופה אומר חוסר התורה, זה גיהנום. אדם פה לא לומד תורה, הוא בגיהנום. לא אמרנו כמה ללמוד תורה. כל אחד כפי יכולתו. אפילו למדנו בפסקה ב', ביטול תורה נחשב לכל אדם כפי מדרגתו. אבל אם אין בו תורה, הוא בגיהנום. פה הוא בגיהנום. אלא פה הוא משכיח זאת לעצמו. על ידי מה?
על ידי דברים מלהיבים, על ידי בילויים וכן הלאה וכן הלאה. אבל באמת הוא בגיהנום. ולפעמים הוא לא יכול לעסוק בבילויים, אז הוא בדיכאון. והוא לא יודע למה הוא בדיכאון, אז הולך לפסיכולוג. 99% מהאנשים בדיכאון יושבים ולומדים תורה, נעלם הדיכאון. ושטף הרצון החיצוני, שהוא נגד הרצון הפנימי, רצון הפנימי זה הנשמה. הרצון החיצוני, מה שקראנו יצר הרע, הוא מצרי גיהינום. שטף רצון חיצוני זה מצר לאדם מגיהינום, המתגברים לפי אותו הערך של מניעת אור התורה. מדרגות בגיהינום. מדרגות בגן עדן. ילד קטן קטן, אין טענות. הוא מקבל סוכריה על מקל. הוא מרגיש בגן עדן. כל לקיקה, עוד גן עדן, עוד גן עדן, עוד גן עדן. בסדר. הסוכריה על מקל שלנו זה התורה. וכשיש מניעת האור, אבל עוד פעם, יש אדם, הוא לומד בישיבה, מצפים ממנו שיתמלא הרבה אור. אדם עובד קשה ויש לו 5 דקות כל יום, זה ממלא אותו אור. כל אחד כפי עניינו. אלא אחרי שאדם מת, והוא בעולם הנשמות. שם אין בילויים להשכיח ממנו את היסורים שלו. אז יש לו יסורים. אבל זה אותם היסורים שיש כאן. הוא לא משתמש במילים, יצר הרע, אלא במילים רצון פנימי, רצון חיצוני. בשפה המודרנית, חופש הרצון. תן לי לעשות מה שאני רוצה. נו, בוודאי. מה שאתה רוצה. אבל איך אתה יודע מה אתה רוצה? אני רוצה לעשן. ואתה חושב שזה רצון אמיתי? אתה חושב שזה רצון פנימי? זה לא רצון פנימי. זה שיבוש. זין. יש אשר כל ידיעה ביפגשה עם האדם בגולמיותה. אני לומד גמרא. אני קורא את הסוגיה, אני לא מבין. הכל לוט בערפל. הכל מלא דברים לא ברורים, הכל מלא סתירות, הכל, זה נורא. אגר לאט לאט, אני מנתח, אני עושה סדר, זה דומה, זה שונה. מנוחה. אבל בהתחלה זה גולמי. יש, זה קורה. לא תמיד, אבל יש. אשר כל ידיעה בהיפגשה עם האדם בגולמיותה, ולא חדירה לפרטיה, לנתח את הגמרא, או את הפסוק, את החומש, את ההלכה, לפרטים, אז זה הכל מאיר, הכל ברור, מהממת אותו. זה מבלבל אותי. זה מפחיד אותי. מפחידתו. הוא מערבבת את דעתו. לכן יש בן אדם, הוא לא רוצה ללמוד. אני לא אוהב ללמוד גמרא. זה מדכא, זה מבלבל, זה מפחיד, זה מתסכל. חיי רגע. צריך לברר לאט לאט, אז אתה תראה. היה תלמיד, אמר לרם שלו בישיבה התיכונית, בשביל מה ללמוד גמרא, סתם משגע את השכל, כל מיני דברים שלא צריכים, בלה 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 בלה. לא הגיד. אמר לו, תגיד, אתה מבין באופניים? כן, ודאי. אני השאלתי את האופניים שלי למישהו, והוא קלקל לי ככה. אתה חושב שהוא צריך לשלם? תלוי ככה, דיברו.
שלושת רבעי שעה על אופניים, פרט כזה ופרט כזה. אמר לו הרם, זה הדף בגמרא. לא כתוב באופניים. זה משהו אחר, פרה. לכן, צריך לברר, לאט לאט. מולידה בו חזיונות שב ותוהו. הוא לא מבין, הוא מדמיין, הוא מבלבל, הוא מקשקש. אומר דברים, אתמול אישה תלפנה אליי, רבע שעה ניסיתי להבין מה היא אומרת. היא אומרת לי, ברגל פותרים את השערים של המקדש, והעם רואה את המלאכים בלי בגדים. אבל איך זה שלעם מותר וללוויים אסור? אמרתי לה, מי הלך מערך של הלוויים אסור? וכן, ככה שמעתי עם השיעור, זה מביא עם השיעור. אני מכין שיעור על תארת המשפחה. אמרתי, אני לא מבין מה את אומרת, לוויים. לא, הלוויים אסור לראות את הקרובים בלי בגדים. לא, לא. בסוף בשעת פעלותך, כשצריך לצאת למסע, בלוויים סוחבים את כלי המקדש, הכהנים עוטפים אותם לפני כן, כדי שהלוויים לא יראו אותם. אבל לא רק הלוויים, שכל העם לא יראה אותם, אבל הלוויים הם סוחבים על הגב. אז למה העם מותר לראות ברגל? ברגל זה ברגל, זה חתונה וזה אפשר. ולוויים, מה זה קשור ללוויים? בלבלו לי במוח המון זמן. עד שיבריק לי אחרי שעה. כי הרי כתוב בספר מלאכים פרק זין בערך, ששלמה המלך צייר, מה ארעיש ולוויות. מער, חיבור, איש, ולוויות ובת לוויתו, אשתו. כלומר, שני המלאכים, אחד איש, אחד אישה, הם מחובקים. זה לא הבעיה של הבגדים, אלא הם מחובקים. אחד זה הקדוש ברוך הוא, זה כנסת ישראל, זה כל שיר השירים. וקודש הקודשים אף אחד לא נכנס. לכבוד החג, מותר, חז"ל אומרים, זה כמו הבחור, הוא עושה אירוסין, קידושין לבחורה, אבל היא נשארת בבית אביה, כי עוד לא עשו נישואין. אז צריך לנהוג בצניעות. היא כמו אישה זרה בינתיים. אחר כך נישואין, לוקח הביתה, הוא יכול לחבק, לנשק, ודאי, טוב מאוד. אז כתוב שם לוויות. אז היא הבינה לוויים, והלוויים סוחבים על הגב, וזה, אחר כך הבריק לי, אבל לא היה לי המספר שלה להודיע לה. זה ערבוב מאוד מעניין. לוויות, לוויים. כשהגויים נכנסו להיכל, ראו את זה, אמרו, מה? בזה היהודים עסוקים. בזה. הוציאו החוצה, הראו לכולם, כדי לזלזל. כמו שכתוב, הזילוה במגילת איכה, כי ראו ערוותה. לא ערווה ממש, אלא מחובקים. יצרד הרעיות להתחבק. נו, בוודאי להתחבק. קודשא בריך הוא בכנסת ישראל, מתחבקים. ישקן עם ישיקות פיו, כי טובים דודיך מיין וכו'. זה במסכת יומא, דף נ"ד עמוד א', נ"ד עמוד ב'. אז יהיה לה ערבוב בראש, חזיונות שווא ותוהו. תוהו, שטויות, שהלוויים
אסור לראות ולעם מותר לראות. מה, מה, מה זה? לא נכון, אין הבדל עם העם, יש הבדל בחג ולא בחג. ואיך יתערבבו הלווים? כי כתוב איש ולוויות. אז לא, מי יודע מה זה לוויות? אני חושב אפילו כתוב לא יות. אבל הכוונה לוויות. אתה ילווני אישי. חזיונות שב ותוהו. כי לא מבררים. כמובן, אני לא נתתי את האיש שם השיעור, ידבל בלה. והם מתהפכים לדברים מיושבים, מרחיבי דעת, ובונים את הנשמה בבניין טוב, לפי ערך שכלולם של הפרטים שבאים בידיעה, ולפי בירורם. כי אתה אומר שהתורה היא כתובה בנשמה. אם אני לומד תורה, אני פוגש הנשמה. אני לא פוגש שום נשמה, אני פוגש בלבול מוח. אי הבנה, פחד, הימום, שב ותוהו. אז אני לא רוצה ללמוד. זה מבלבל אותי, זה זר לי, זה כל הדברים האלה. בגלל שלא ביררת. כשאתה תברר, זה דברים מיושבים, זה מרחיב דעת. זה בונה את הנשמה בבניין טוב. לפי ערך שכלולם של הפרטים. אתה משכלל כל פרט שבאים בידיעה, ולפי בירורם. כמובן, כשאני לומד את הגמרא, קריאה ראשונה, ככה מהר. קריאה שנייה, יותר מברר, שלישית, רביעית, חמישית. באורות הקודש, כערך א', הוא מציין חמישה מסלולים. מהר, מהר יותר לאט, עם העמקה מקומית, עם העמקה כללית וכן הלאה. הכנת התורה והחוכמה. תורה וחוכמה. הצמד הזה מובא גם ברמב״ם. מה זה תורה? מה שכתוב בספר. מה זה חוכמה? העמקה בחוכמתי. אם יש תורה בלי חוכמה, שוב זה גולמי. אני קורא. אין בעיה. פעם הגעתי למנחה. הייתי מהשערים, איפה יש מנחה? פה. רחוב יוסף בן מתתיהו, בית הכנסת של הרב מרדכי עטיה שהזכרתי אתמול. אמרתי, מתי מנחה? עוד 10 דקות. טוב, ישבתי. אמרו לי, תקרא. דף מהזוהר. כולם קוראים זוהר. בלי להבין כלום. בסדר, גם אני קראתי בלי להבין כלום. לקחו ספר זוהר, לספר, תלשו דפים, כל אחד קיבל דף. באמצע משפט מתחיל. באמצע נשפט נגמר, מה זה משנה? ואלה לא מבינים. לא מתגאים לומר שמבינים. אתה לא מבין, הנשמה מבינה. זה דבר. אבל זה תורה בלי חוכמה. יותר גרוע חוכמה בלי תורה. אני חוכמולוג גדול, אבל אני לא מאמין בקדושת התורה, באלוקיות התורה, אלא אני חוכמולוג. צריך תורה וחוכמה. הכנת התורה וחוכמה. הכנה הכוונה שזה סולל את הדרך. הכנת תורה וחוכמה, רק היא תוכל להציל את הנשמה. מרוח סועה וסער. הנשמה היא תורה. אבל היא מחוסה במסקים חוצצים. מבלבלים אותה. אמרתי יצר הרע, הוא אומר, רוח סועה וסער. נסער על ידי כל מיני דברים מלוכלכים שמלהיבים אותו, והוא חושב שזה הנשמה. איך אפשר להציל את הנשמה מן העושק? כמו שאומרים בדורנו,
אני מחפש את האני שלי, אני מחפש את עצמי, אני צריך לפגוש את עצמי, אני מתחבר עם זה, אני לא מתחבר עם זה, אני. אבל מי זה אני? מה זה אני? שאלה כזאת, פילוסופית, פסיכולוגית, מה זה האני? אנחנו אומרים, האני זה הנשמה. ואז אתה מאבד את האני, שהבערות מסגלת אותה לה. הבערות גורמת לנשמה לאבד את עצמה. אין אמר עץ חסיד ואין בור ירח חץ. מהו השם? לא אמרנו שהוא השם. הוא נולד בגרינלנד, אין אף יהודי. לא מאשימים אותו. אבל בפועל זה מה שקורה לו. מסכן. ומה גדולה היא המצוקה של מצרי גיהנום הבאים מחסרונה של תורה. מצרי גיהנום, מסורי גיהנום, בלבולי גיהנום. אז מה, בגיהנום אין שם כזה תנור אש ששורפים את הבן אדם? כן, ודאי. חיסרון התורה זה תנור אש ששורף את האדם. יותר מתנור גופני. וכמה גדולה וחשובה היא תעודת מטרת הכנת התורה, המוסר. ודעת, והחוכמה ינצל מהם, בחינת מגדלות שם השם, בו ירוץ צדיק ונשגב. שם השם, חושבים, מסכנים, הדתיים, מפספסים ומחמיצים את החיים. הם סמרטוטים, הם דלים, הם מדוכאים, הם מסכנים. אנחנו חיים. אנחנו גיבורים, אנחנו שלמים. אנחנו מעניין את החיים. טעות. שם השם זה מגדל עוז. מלא עוז, גבורה, שלמות, פנימית, עצומה. בו ירוץ צדיק ונשגב. הוא רץ, הוא מלא מרץ, הוא מלא כוח, הוא מלא עשייה. על ידי שהוא צדיק ונשגב, על ידי שמתגלה נשמתו, על ידי שהוא פוגש את נשמתו על ידי לימוד תורה. כן, אמרנו, אדם מחפש את האני שלו. איפה האני? אולי ראיתם איפה האני שלו? סיפור רבי נחמן, בת המלך, אבודה. כתוב שם בסוף הסיפור, לא היה אדם שקרא את הסיפור הזה ולא התעוררו בו הרהורי תשובה. טוב, נו, אז תקראו סיפור בת המלך האבודה. זה מוסר בצורה של סיפורים. אם כן, המלך, הוא זרק את ה... את ביתו מן הבית. בגלל כתוב שם הלא טוב. הלא טוב. היצרה הסתרה. אחר הוא ביקש מהמשנה למלך שיחפש את בת המלך. המשנה למלך זה האדם. ותחסרו מעט מלוקים. צלם אלוקים. ובת המלך זה הנשמה. שהיא ביתו של ריבונו של עולם. לך לחפש את נשמתך. הוא מחפש פה, מחפש שם, ולא מוצא וכן מוצא. בסוף מוצא אותה, הוא מפסיד אותה. אז היא בוכה בוכה, וכותבת, הוא אומר כל כך הוא חיפש אותי, ומצא אותי, ואיבד אותי. והיא כותבת את הקינה שלה, הבכי שלה, בדמעותיו, בפצ'יילה שלה. פצ'יילה הכוונה, צעיף.
לא זוכר כל הפרטים של הסיפור. ובסוף, הוא מצא את הפצ'יילה, וקרא, וחיפש אותה. מישהו אמר לו, כן, היא שם, בהר של זהב, בטירה של מרגליות. ונכנס לשם. ואמר לנו רבינו, לא אמר לנו רבינו איך הוא הוציא אותה משם. אבל הוא אמר שבסוף הוא הוציא אותה משם. מה זה הפצ'יילה? שעל הפצ'יילה, לא יודע את מילה בפולנית או ברוסית, כתובה הקינה של בת המלך. נו, זה התורה. שם היא כתבה את הגעגועים של הנשמה, את הצער שלה, מה שהיא רוצה את בה, של המשנה למלך. המשנה למלך קרא את הפצ'יילה, ומאז הכל התקדם. אם האנשים שואלים אותך מה אתה עושה בחיים, אני קורא פצ'יילה. זה מעניין. אני לומד תורה, כולם לומדים תורה. אני לומד פצ'יילה, כתובה בדמעות. הוא לא מעז לשאול בגלל הדמעות. סיפור מופלא, בת המלך האבודה. יש לו סיפורים, אני לא מבין מה הוא רוצה מהחיים. אבל יש סיפור בת המלך, הוא סיפור מאוד מאוד, כמו שאמרנו, מעורר הרהורי תשובה. טוב, חטא, יש שאדם מרגיש את הצער הגדול של מיעוט התורה שלו. כן, אותו דבר. מיעוט תורה, מצרי גיהנום, שבא מצד ביטול תורה. וצמצום הדעת, אותו דבר. תורה זה מה שכתוב בספר, דעת זה הרחבה, העמקה, כמו חוכמה. המאפיל על אורה הרוחני של תורה. לתורה יש אור רוחני, אבל האור הרוחני הזה חסום בשבילו, כי הוא לא לומד, הוא לא מדליק, יש לו מסך בפני הפנס, עד שיוכל לצייר את מצרי גיהנום שאוחזים את כל מי שריפה או ריפה ידיו מן התורה. לצייר, לדמיין. אדם יש לו צער ביטול תורה, אומרים לו, או, מה שאתה מרגיש זה מעין הגיהנום. ומתוך החלחלה הגדולה שבציור זה, כן? זה מחלחל. זה גורם לו פחד ורעדה. תתמרא כאן נפשו מסיגיה. זה מנקה אותו. צר ביטול תורה זה לא סתם לצייר את האדם. רגע, הוא רוצה לצייר אותנו. אלא הצער הזה, הוא בעצמו מעורר את האדם לעשות תשובה, להינקות מן הסיגים שמכסים את הנשמה, ובאכילו להתאמץ בשקידתה של תורה, המעשית והרוחנית. המעשית זה גמרא, הלכה, רוחני זה לימוד אמונה, ירגיש את כל התואר הראוי לו לקבל. אפשר לדבר יותר בשקט, יש פה שיעור. קולכם יותר חזק מהקול שלי.
מה דיברנו כבר שכחתי. אה. הוא מתחיל ללמוד. הוא עוד לא למד טונות. אבל הוא התחיל. גם מה שהוא התחיל, זה כבר גורם לו נוער. והכי לא להתאמץ. הוא מתחיל להתאמץ. בשקידתה של תורה, המסיד הרוחני, ירגיש את כל התואר הראוי לו. הראוי לו. אמרנו כל אחד לפי מדרגתו, אחד לומד, אחד עובד, אחר כך יהיה פרק. הלימוד והמעשה. האם אני צריך ללמוד תורה, או אני צריך להיות הייטק, או נגר, או לא יודע מה, צבא. מה אני צריך להיות? או קצין. לכן זה התואר הראוי לו. לקבל מין עומד של תורה. אתה ראוי לקבל 10 שעות ביום, אתה ראוי לקבל 30 שעות ביום. זה לא הנושא שלנו כרגע. ישוב על אליו, אור שכלו. שיבול, יתבלבל. בגלל היצרים, נפל לו השכל בגרביים, ועומק הרגשתו, הרגשתו משובשת. ששלוות נפשו וברק דמיונו מצורפים עם כל המידות החמודות, המידות הטובות, שהם בכלל ברכת השם אשר עם אורה של תורה. כלומר, אורה של תורה גם מביאה מידות טובות, כי הנשמה היא תורה. הנשמה היא דבקות בשם. הנשמה היא מידות טובות. כל זה הנשמה. כמובן, אם אדם יגיד, אני לומד תורה כדי שיהיה לי אור בנשמה. שאלה טובה. זה נקרא לשמה או לא נקרא לשמה? לשמה לכאורה, בשביל ריבונו של עולם. לשמה, בשביל עם ישראל. פרק ב' של אורות התורה, תורה לשמה. פה הוא עושה את זה בשביל עצמו. אז לכאורה זה לא לשמה. זה לא בדיוק ככה. כי מה שהנשמה יש לה צער, זה צער שנובע מדבקות אלוקית. זה ביטוי של הדבקות האלוקית. אז זה לא נקרא ממש שלא לשמה. לא לשמה זה בשביל דבר זר לתורה. אבל זה מהות התורה. יכול להיות שזה מתחיל בלא לשמה. מה לא לשמה? יש לו צער. רוצה לחלץ מן הצער. אבל בסופו של דבר, זה לשמה. משל, מה הדבר דומה? יש אומרים שאלה שעלו לארץ, עלו לא לשמה. כי היו פוגרומים ברוסיה, לא יודע מה. יכול להיות. אבל אומר הרב קוק, או הרב ציודה, לא זוכר. אתה עשית לא לשמה, אבל הנשמה עלתה לארץ לשמה. אתה לא לשמה, היא לשמה. ואחר כך כשתהיה בארץ, גם אתה תהיה לשמה. או לא. אולי יעזוב. יהודים עלו מרוסיה, למה? כי שם גיהנום. לכן באו לארץ. לא לשמה. חלק עזבו את הארץ. רוב הירידה מן הארץ זה עולים מרוסיה. כי באו לא לשמה, ופה גם הם אומרים, בלגן, עזבו. לגן עזבו, הרבה לגרמניה. יש בגרמניה 500,000 יהודים מרוסיה. הם אוהבים גרמניה כי זה מסודר, שיטתי, חרוץ. ובארץ הזאת הכל מרפורטאץ'.
כלומר, הוא עולה לארץ לא לשמה, אחר כך על בירור. אם הוא מתעקש בלא לשמה, הוא עוזב. ולפעמים הוא נדבק בלשמה. ואז הוא נמצא פה, והוא נאמן, והוא מסור, והוא פועל, וזה וזה. כי יש גרעין של לשמה סמוי. כי שאלנו, אם אדם הוא לומד תורה כדי לחלץ מגיהנום, כי זה יותר זול מפסיכולוג. אחד שאל אותי הבוקר, אני בדיכאון, אני. אני לא פתאום לא אוהב מצוות. יש, אתה מכיר פסיכולוג טוב. אמרתי, הנה, קח את השם הזה. אבל תלמד מסילת ישרים. אז יוצא שהוא לומד מסילת ישרים. בשבילו. שירגיש טוב. זה לא בדיוק לא נשמע. לא נשמע זה בשביל להרוויח כסף, זה בשביל להרוויח בריאות, אבל בשביל דבקות אלוקית. תלוי, בספר התניא אומר, שמי שלומד, מי שעובד את השם, כדי להרגיש, דבקות אלוקית, זה לא נשמע. חריף. חסיד, להרגיש. לא, אני לא עושה תשובה ועובד את השם ודבקות אלוקית כדי להרגיש, אלא כי זה מה שצריך. סתירה ברמב״ם. סתירה ברמב״ם. הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה פרק י', מי שעובד את השם כדי להגיע לעולם הבא, זה לא נשמע. חריף. פרק ח' כמה לך נפשי, כמה דוד להגיע לעולם הבא. שנאמר לו לאמנתי לראות בטוב השם, אז עבדתי מאוד. אבל אתה אומר לעבוד את השם בשביל להגיע לעולם הבא, זה לא נשמע, ואתה אומר דוד, הוא התגעגע לעולם הבא. לא קשה. בסוף הלכות תשובה מדבר על מי שרוצה עולם הבא, כי זה נעים. נעים, סופר נעים. ודוד המלך. כי זה רצון השם שנהיה בעולם הבא. זה רצון השם שנהיה דבקים. לא בשביל החוויה וההרגשה וכולו ולהיות מחובר, לא בשביל זה, אלא בשביל עצה, כי זה רצון השם, כי זה הטוב, אז זה תלוי. אפילו דבר כזה תלוי. טוב, אם תרצנו קושי ברמב״ם, אז אפשר לנוח בשקט ולסיים עד כאן, ברוך השם.